להתאמן מינימום 3 פעמים בשבוע בחדר כושר. כי צריך לשמור על כושר, צריך לשמור על כושר, כי צריך לשמור... אבל לפעמים, בשביל אימון חזק וטוב, אני צריך שקט וריכוז. ובשביל זה מצאתי פתרון יצירתי. צריך לשמור על כושר, כי צריך קבלו. לשמור על כושר. זה המרחב המוגן שלי. יש פה הכל. פנס, במקרה שאם יש לי הפסקת חשמל ואני מפחד. אם אני נפצע, דקה עזרה ראשונה, יש פה מים, יש שימורים. הבעיה היא שזה לשעת חירום, אבל סמכו עליי, אני כבר אמצא מה לעשות. כי צריך לשמור על כושר כל הזמן. אני כבר יודע איפה המרחב המוגן שלי, כי צריכים להיות מוכנים. ליתר ביטחון.